מה המקור למנהג ההתבודדות הנפוץ בעיקר בין חסידי ברסלב? האם שלוש התפילות שבכל יום לא מספיקות? התפילות זה לא בדיוק התבודדות. התפילות זה עבודת השם. יש משותף בין התפילה וההתבודדות. אבל התפילה נוסח קבוע וכו'. אבל אדם צריך גם לעשות חשבון נפש. זה מוסכם שצריך חשבון נפש. המסילת ישרים מזכיר את זה כמה פעמים. כמובן, לא חייבים לעשות חשבון נפש ביער. אפשר גם בחדר. צריך לעשות חשבון נפש, מי שמפריעים לי. אני צריך מקום שקט. זה גם יכול להיות בבית הכנסת. איפה שיש הרבה אנשים, אבל הם לא מפריעים לי. לא חייבים לעשות חשבון נפש. בצעקות. אפשר בשקט. אפשר בדיבור בשקט. אפשר בכתיבה. אפשר במחשבה מסודרת. חשבון נפש. מה העבירות שעשיתי היום? איך אני אתקן אותם? ובבוקר, מה העבירות שמחכות לי? מה המצוות שמחכות לי? ועל פי זה לעשות חשבון נפש. זה חשוב מאוד. כמה זמן לעשות חשבון נפש? זה דבר אישי. אבל זה הכרחי. מתי לעשות חשבון נפש? זה דבר אישי. אבל זה הכרחי. הזמן הכי טוב זה לפני שנרדמים. כי ככה זה אחרי כל היום, לקראת הלילה. יש אנשים לא יכולים לפני שנרדמים. כי לפני שהם נרדמים, הם נרדמים. אז זמנים אחרים. מה שאנחנו אומרים כאן, זה לא זהה בדיוק לחשבון נפש, להתבודדות של חסידי ברסלב. אבל זה דבר הכרחי מאוד. מרי דחושבנה, בעלי החשבון המוזכרים בספר הזוהר, שלום.